כפר סבא מארחת. הניסיון הזה לחיבוש הוא של אשדוד, ודרן מתרומם מצוין מול יציאה גרועה של לויטה. כפר סבא עדיין לא ניצחה עונה בבית, רבים שם חמש דקות מהמגרש טוענים שזה חוסר מזל. אשדוד הגיע למשחק עם חוסר מזל משלה, שני הפסדים רצופים, הנגיחה של ודרן כמעט שינתה את זה, אבל לא בדיוק. עוד פעם אחת, הנגיחה של ודרן מול יציאה גרועה של לויטה, חוסר מזל שכזה, הכדור נושק לקורה ונעדף. דקה עשירית, ישראלביץ', האנרג'ייזר של כפר סבא, מריץ במהירות את הירוקים למהלך משולב יפה, ישראלביץ', לוז, ויבוא המסיים בחיבוש, 1-0 לכפר סבא. הנה בן לוז ששולח ימינה, יבוא, עומד נכון וטוב, בשמאל, שטוח, ליד הקורה, 1-0. עוד פעם אחת, סמי אג'י השוער רק נופל, כבול עץ, ולא עוצר את הכדור השטוח הזה, 1-0 כאמור בדקה העשירית. כפר סבא כעת, יבוא עם הפריצה שלו, והכדור מתגלגל החוצה. אבל הנה כרטיס צהוב לעברו של ודרן, כאשר השופט איתן שמואלביץ' נמצא קרוב ורואה את כל מה שהתרחש שם. ראו את הפריצה של יבואה, את החסימה החוקית בינתיים של ודרן, אבל עכשיו כשהכדור מקפץ מעל השוער אג'י, ודרן תופס בחולצתו של יבואה השולח את הכדור החוצה. עונשין מ-11 מטרים, ישראלביץ' ואג'י עוצר מצוין, עוד פעם ישראלביץ' והכדור בידיו של אג'י. מאוכזב ישראלביץ' מהניסיון הזה שלא עלה יפה, הביתה, הירידה המצוינת של אג'י, ישראלביץ' עצמו ראשון אל הכדור, אבל הכדור נעצר אצל אג'י. עדיין 1-0. כפר סבא הייתה כל הזמן פעילה יותר מאשדוד, גם במחצית השנייה. הנה בן לוז, שמקבל את ההזדמנות שלו מתיבת החמש, יציאה מצוינת של אג'י, והכדור הזה נעדף. דקה 65, אשדוד משלמת על ניסיון לתפוס את כפר סבא בן לוז, יבוא הפורץ דרך האמצע, ממשיך ימינה, עוד נגיעה אחת קטנה שממשיכה את הכדור פנימה על רקע החגיגות האלה, כעת 2-0 לכפר סבא, וזה קורה כאמור בדקה ה-65. הנה הפריצה של יבואה, נותן לעצמו את המקדמה, חולף על פני אין הגנה לאשדוד ושולח את הכדור שמאלה פנימה, כאמור 2-0. דקה 65, יבואה חזק, מהיר, כובש את שערו השביעי במדעי כפר סבא, שערו השני במשחק. דקה 83, אשדוד חוזרת, הכל מתחיל באגף ימין, ועכשיו עידן שריקי כובש, 2-1 לכפר סבא. אפשר להבחין בשריקי שכבר מתארגן, 7 מטרים מלויטה, שטוח וחזק, פנימה, 2-1. שתי דקות אחר כך, יבוא. ישראלביץ', איזה קומבינציה נהדרת, וישראלביץ', משמאל, פנימה, 3-1. לוקח את הכדור לרגל שמאל ובועט רחוק מאג'י, 3-1 זו התוצאה. עמדה קורצת, הגנה פרוצה ורגל שמאל חזקה, מה עוד צריך ישראלביץ' כדי להבקיע? ניצחון בית ראשון לכפר סבא, אוחנה בונה קבוצה שמחה ותוססת, אשדוד מסתבכת בתחתית.